המבנה הזה שאתם רואים מאחוריי היה פעם בית חרושת לסוכר, ואנחנו נמצאים כאן באמסטרדם. הלוגו אומר עבורכם מן הסתם את הסיבה שלשמה הגענו. כן, פורד בעצם יוצאת לעתיד חדש, פורד גו פרדר. זה הסיסמה שהם משיקים כאן באמסטרדם לקראת השנים הבאות, ומדובר בלא מעט מכוניות חדשות עם טכנולוגיה חדשה, שישה דגמים, גם מערך של מכוניות מסחריות כמו טרנזיט ועוד כאלה, אבל אותנו מעניין כמובן שוק המכוניות הרגילות, המשפחתיות, דגמי ה-SUV ועוד דגמים כאלה, ויש מאוד שאפילו האקספלורר הולך להגיע במהדורה חדשה. את כל הדברים האלה באנו לגלות כאן באירוע של פורד גו פרדר. עיתונאי הרכב הוותיקים כבר לא זוכרים מתי בפעם האחרונה השיקו בפורד מכונית חדשה. 2,500 אורחים מיוחדים ועיתונאים מ-38 מדינות התקבצו לאירוע אחד בקנה מידה עולמי שנערך באמסטרדם, ובו חשפה פורד 6 גרסאות חדשות על כל מגוון המכוניות שלה באירופה, החל מהפיאסטה ועד לטרנזיט, שהמכנה המשותף של כולן הוא מערכות היברידיות ברמות טכנולוגיות שונות. הדגם החשוב ביותר עבור השוק הישראלי הוא הקוגה החדש, שעבר מהפכה בעיצוב ובטכנולוגיה. למרות שאין עדיין נתונים מדויקים אודות מידותיה של המכונית, ניתן לראות שהיא ארוכה, רחבה ונמוכה יותר מקודמתה, והיא בנויה על פלטפורמת הפוקוס החדשה, וגם חולקת איתה את העיצוב והאבזור הפנימי. What you see here is our new Kuga, and we are following the voice of the customer that wanted a more urban, a more sleek, a more elegant and sporty vehicle. The Kuga is on our new, we call it C2 platform. We share it with the Focus already, and now we have the Kuga on those platform, and there will be more vehicles in the future that will share this platform. It's a more capable platform. It has more capability from vehicle dynamics. It allows more efficient package, so you have more interior rooms with that new platform. It's lighter, and it has more advantages from a crash perspective. החדשות האמיתיות של פורד באירוע בכלל וביחס לקוגה, שהיא כוכבת המחירות באירופה בפרט, הן ביחס ליחידות ההנאה, ויש, שימו לב, לא פחות משש אפשרויות שונות, החל במנוע בנזין רגיל בנפח 1.5 ליטר עם שני הספקים שונים, מנוע בנזין בנפח 1.5 ליטר או 2 ליטרים עם מערכת חשמל 48 וולט, וגם קוגה היברידית עם טעינה עצמית בעלת מנוע בנזין, בנפח 2.5 ליטרים מחוזק במנוע חשמלי עם 225 כוחות סוס, וגם גרסת פלאגין הייבריד עם טווח נסיעה על חשמל בלבד למרחק של 40 קילומטרים. בקיצור, התקפה חשמלית לכל רוחב הגזרה, והרבה מאלה אמורות להגיע בשנה הבאה לישראל. In Europe, the right time is now because of what is happening with diesel, and also the economies in favor of going full electric now. רבים טעו בשנים האחרונות מדוע פורד משתאה ולא מגיבה לשוק הרכב באירופה עם דגמים חשמליים או היברידים, כפי שראינו מכל יצרניות הרכב החשובות באירופה, ובמיוחד מגרמניה וצרפת. מסתבר שבפורד עבדו קשה מאוד בשנתיים האחרונות, וגם ערכו לא מעט סקרים ובדיקות בקרב הרגלי נסיעה ושימוש ברכב בעידן המודרני, כשברקע הם פיתחו טכנולוגיה חשמלית חדשה ובלעדית, שנקראת Split Power. בפורד אומרים כי הם כעת מוכנים לצאת לעולם ולספק את כל התשובות, ואף יותר מכך, עם עוד 6 דגמים חדשים שמפותחים במרתפי החברה בימים אלה ממש. I think we are joining the right time in electrification. The volumes and the sales are picking up, and I think we are coming in now with 3 versions of hybrids which are satisfying the customer needs. רמז אחד לכך קיבלנו באירוע עם חשיפתה החלקית של הפורד פומה החדשה. כן, אתם מבינים נכון, עוד קרוסאובר בגודל קומפקטי שהצטרף למערכה הצרכנית כשהוא קטן במידותיו מהקוגה, ואפשר לפורד להגיב לקפצ'ור של רנו, לטירוק של פולקסווגן, ליונדאי קונה וגם לסיאט ארונה. לנוכח שטף הדגמים והגרסאות ולאור הפריצה הרחבה והעמוקה קדימה בטכנולוגיות, תהינו האם דלק מוטורס כבר מתכוננת למהלך שישנה את פניו של המותג בעידן החדש. דלק מוטורס ערוכה לעידן החדש הזה, ואנחנו נראה את הדגמים החשמליים האלה כבר בתחילת השנה הבאה, אפילו שנוכל להציע את הסנוניות החדשות מבין הדגמים האלה. זה היה לא פחות מאשר ערב היסטורי עבור פורד, שהשיקה כאן גם את הקוגה החדשה, גם את האקספלורר החדש, וגם את הפומה, כמו שהבנו, שתגיע ממש ממש בקרוב. המכוניות שנמצאות כאן מאחוריי,
כבר בדרך לכבישים באירופה, חלקם כמובן גם בישראל. התחושה שלנו שחברת דלק מוטורס יותר תשקיע בדגמי ה-SUV, כלומר בקוגה, באקספלורר, וזה בהחלט יהווה הרבה יותר עניין. חבל, חבל שכאן אצלנו בארץ מכוניות מיילד הייבריד לא זוכות להנחה במיסוי כמו מכוניות היברידיות אמיתיות, וככה באמת נוכל להשוות את התנאים לאירופה ולתת לאזרחים בישראל ליהנות גם עם מכוניות היברידיות קלות ולא רק עם סוללה או פלאגין, אבל זה עניין שאנחנו לא נוכל לפתור אותו מפה. בכל מקרה, הבשורה הגדולה של פורד, מכוניות חשמליות מכאן ועד 2030 לליין מלא של מכוניות, עוד שישה דגמים שטרם נראו, אחד אולי כבר נחשף, זה הפומה, אבל הקוגה שמגיעה עכשיו בשתי גרסאות, כולל גרסת ה-ST ליין שמאוד תאתגר, ועוד ועוד, כל אלה בדרך לישראל ולאירופה. האם המהלך הזה של פורד, ה-Total Solution, הפתרון הכולל שהם ייתנו, החל מהקורקינט הקטן, דרך האופניים ועד האקספלורר, האם כל זה באמת היה מהלך שיבשיל וגם יצליח? ככל הנראה כן. אנחנו מכאן, מאמסטרדם, חוזרים הביתה.